לי קוראים שרון טסלר, הגרפולוגית מקסם האותיות. פרשת השבוע זה פרשת תולדות. בשעה טובה ובהמון מזל טוב, רבקה יולדת את עשיו ויעקב. עשיו יוצא ראשון, אבל בכל זאת, הוא מוכר ליעקב בעבור נזיד עדשים את הבכורה. בהמשך יש את עיקר הפרשה, ברכת יצחק. יעקב אמור להתברך שני, אבל הוא חוטף במחטף עם רבקה וקומבינות וסידורים את הברכה של עשיו. מה לומדים מזה היום? עשיו מסמל את היצר הרע ויעקב מסמל את היצר הטוב. כמו בחיים, גם יצר הרע הוא הרבה יותר דומיננטי, הרבה יותר קיים והרבה יותר נראה. רוב החדשות יש בהם חדשות רעות. האגו משחק תפקיד הרבה יותר חזק. ובכלל, היצר הרע ולשון הרע לוקחת חלק הרבה יותר דומיננטי בחיים שלנו. אז מה אנחנו צריכים ללמוד? אנחנו צריכים להשתדל לנצח את היצר הרע באותו מטבע, בתחבולות ובעורמה. למשל, נושא של מחמאות. קשה לנו לפעמים לתת מחמאות. ואנחנו צריכים להתחיל בצורה אפילו מאולצת לעתים. אבל שלא מתוך לשמה, יבוא לשמה. אם אני רוצה לחבר את זה, את פרשת השבוע, לנושא של הגרפולוגיה, בחרתי את הנושא של סימני חוסר יושר בכתב יד. אז הנה, בואו נעבור ללוח שכתבתי. אז ככה, תיקוני אותיות שאינם משפרים את הקריאות. זה מעיד על רגשות אשמה ורצון לתקן דבר מה. נקודות מיותרות חסרות משמעות. יכול להעיד על חרדה, הססנות, ובכלל כתיבה לא ספונטנית. כתב פסדה, מה זאת אומרת כתב פסדה? כתיבה של כיתה א', תמה מדי, תקנית מדי. זה יכול להעיד על חוסר טבעיות וקשיים בכנות. וגם חוסר סדירות בכתב. קושי בהתנהגות במסגרת ובכלל קשיים כלשהם. וחתימה עם קורא עכביש מעליו, לכתוב את השם ולעשות קורא עכביש מעליו. אז מה אני רוצה לאחל לנו? אני רוצה לאחל לנו שהיצר הטוב יתגבר על היצר הרע, ויש שבת שלום ותודה על ההקשבה.